אל תפחד, אתה לא לבד. אל תפחד. זה שיר שאני הולך במסדרונות של הבית שאני גר בו עכשיו ושר אותו לעצמי. זו התפילה הקטנה שלי. לפעמים אתה שר כדי להזכיר לעצמך את מה שחשוב. ואני חושב כמעט תמיד על הבנים שלי, אביתר ויותם, שמשמור עליהם. אני חושב הרבה על החטופים בימים האלה. אני חושב הרבה על החיילים שלנו. אני חושב על האהובה שלי. אני חושב גם על עצמי, לא מעט. אהוד בנאי בעצם כתב את השיר הזה עבור אבא שלו, יעקב בנאי, כשהוא היה חולה. אם אני לא טועה, היה לו התקף לב. והייתה זאת דקירה קטנה, זעזוע פתאומי מהיר, הוא ממש מדבר על איזה אירועי כנראה שהחדירו לו. וזה מקסים שהשיר הזה מהבן לאבא, גם בדרך כלל האבא שר לבן, זה שיר מהבן לאבא. ובתקופה הזאת, אתה יודע, עם הבנים שלנו, החיילים שלנו, הם בעצם הדור הזה שכל כך זלזלנו בו, שזלזלו בו, הוא מייצר לנו את התקווה עכשיו, אם זה בהתנדבות ואם זה בלחימה. אתה מגלה כמה אנשים טובים יש פה וכמה העתיד של הארץ הזאת, האנשים שהם העתיד של הארץ הזאת, הם נשאים של טוב, של חסד, של אמונה. אותי זה מאוד מרגש. אני זוכר את השיר הזה מהתיכון, זאת אומרת בעצם האלבום השלישי של אהוד בנאי יצא כשהייתי בתיכון, והתיכון שלי היה תקופה לא משהו בכלל. בתוך כל הקושי שם, השירים היו הדבר שניחם אותי, ואל תפחד היה אחד מהשירים האלה. ואני זוכר גם איזה רגע שבן דודה שלי, שהוא החבר הכי טוב שלי בעולם, התגייס לצבא, ונורא פחדתי. הוא היה חייל קרבי, ופשוט שמתי את השיר הזה. אני זוכר את הרגע, את המקום שבו שמעתי את השיר, ופשוט זה נתן לי את ההזדמנות לבכות ולהתמודד עם החרדה הזאת, עם הפחד הזה. כל דבר שאתה שר עכשיו, כל מילה, כל משפט מקבלת משמעות חדשה. תראי אותי, אני אבוד בלב מדבר. אני כאילו שר את זה ואני אומר, אוקיי, איך אני יכול לשיר את זה לאנשים האלה? הם היו אבודים בלב מדבר ולא באו לחלץ אותם. אלמנה של איתן נאמן, יעל נאמן, שהוא היה רופא שנהרג בשדרות, נרצח בשדרות. להביא אותי היה השיר שלהם. הם היו בהופעות שלי בבאר שבע. ולהביא אותי לנמל תעופה, זה כאילו... זה נהיה שיר של אבל. מה זה המטוס לבן הזה שהיא לוקחת אותו, שהיא מלווה אותו אליו? זה קשה, אבל אתה חייב לעשות את זה. כאילו, אתה חייב לעשות את זה. אתה שר, אנה, אהובה, אנה, חזרי אליי, ואישה שיושבת מולך בוכה בכי תמרורים, ובסוף ההופעה אתה מבין שבעלה חטוף בעזה, אבל אתה חייב לעשות את זה. גם אם אתה לא מבין למה אתה שר, זאת אומרת באותו רגע, ולפעמים אני לא מבין למה אני שר, ואם יש לזה משמעות, ואם יכולה להיות לזה משמעות, בסוף אני מבין שיש לזה משמעות, אבל זה מאוד קשה, זה מעמיס. למוזיקה יש כוח להסביר לך דברים גם בלי מילים. וכשזה קורה, אז אתה יכול רגע להתנתק מהסיטואציה, מהרגע, להתעלות אפילו לשנייה, אפילו להבזק של שנייה, מעל המציאות הקיימת שהיא קשה ממש וכואבת, ולרגע לראות מרחוק איזה חוף של תקווה כזה, איזה נצנוץ של מגדלור שאתה חותר אליו.
אל תפחד, אתה לא לבד. אל תפחד, אתה לא לבד. הייתה זאת קירה קטנה, זעזוע פתאומי ומהיר. נכון, איבדת שליטה לרגע, לא היית מספיק זהיר. עכשיו פעמוני אזהרה מצלצלים בראשך, אתה רוצה לשכוח, להתחיל מההתחלה. אז תאמין שאם קלקלת אתה יכול גם לתקן, כן, כן, כן. אל תפחד, אתה לא לבד. אל תפחד, אתה לא לבד. אם יחזור שוב רגע הפחד, אבוא להושיט לך יד. תמיד אהיה קרוב אליך, לחבק למקרה שתירא. ועכשיו פעמוני אזהרה מצלצלים בראשך, אתה רוצה לשכוח, להתחיל מההתחלה. אז תאמין שאם קלקלת אתה יכול גם לתקן, כן, כן, כן. אל תפחד, אתה לא לבד. אל תפחד, אתה לא לבד, לא לבד, לא, לא. אל תפחד, אתה לא לבד, לא, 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 לא. אל תפחד.